חיפה. האצטדיון כאן בדוחה מלא מפה לפה. בוזגלו עם הכדור החופשי לזכות בני סכנין. הנה ההגבהה. דוביץ' לוקח סיכונים מהגרף. עכשיו מסלאלי מנסה להרחיק. זה נהדר. חלילה בתוך הרחבה. מגביה. הכדור הזה יוצא לקרן. קרן לבני סכנין. בוקולי. רפאלוב. עכשיו חרזי. כדור רוחב מתבקש כאן. זה הולך לרפאלוב. והכדור הזה נהדר. יניב קטן לרפאלוב. בתוך הרחבה מחכה רנטו לכדור הזה, גם ג'ובאני רוסו. עכשיו, קטן אל הרחבה, רוסו מגיע, רוסו נוגח, וכהן בולט. יופי של הגבהת כדור של קטן, רוסו נכנס טוב. טיים בוקולי מוצא את ג'ובאני רוסו. הוא לא בועט, למה? הוא מוצא את קטן ויש כאן כדור עונשין מ-11 מטרים לזכותה של מכבי חיפה ובני סכנין תופסים את הראש אבל טבריזי שורק על כדור עונשין מ-11 מטרים על ההכשלה הזאת של יניב קטן ההכשלה של כנען רק שני כדורי עונשין מ-11 מטרים נכבשו העונה בליגת העל שניהם כשטבריזי שרק והורה על הנקודה הלבנה ויניב קטן שכבש העונה שני שערים כובש את השלישי ומכבי חיפה עולה ליתרון של 1-0 תן לי רגע לראות מה עושה סורמה עכשיו. הכדור הזה יוצא לחוץ. בוזגלו, יבוריאן, מחזיר לבוזגלו. ועכשיו יהיה כאן כרטיס לחובתו של מסילאלה, וזהו כרטיס צהוב שני, וזהו כרטיס אדום. מכבי חיפה תישאר ב10 שחקנים. בינתיים קרופניק נמצא על הדשא. וטבריזי הולך אל הכוון כדי להתייעץ האם קרופניק נפגע ואם נפגע מכבי חיפה תישאר ב9 שחקנים וזה הולך להיות כרטיס אדום כי טבריזי מניף את הכרטיס האדום אל דקל קיינן מכבי חיפה בתוך דקה אחת נשארת ב9 שחקנים גם דקל קיינן גם פיטר מסללה שני שחקני עורף של מכבי חיפה רוני לוי צריך למצוא מהר מאוד את התשובה עבד רבח בתוך הרחבה חמד גנאים וילנר יבוריאן כל זה מובק על ידי משומר ועכשיו חלילה ניר דודוביץ' כבר אמרנו הנה הוא פה קיבל מוילנר אל הרחבה יבוריאן מגיע אל הכדור הזה מוזק לו רוצה כדור עונשין מהחזר מטרים לא מקבל והכדור הזה ליד הקו, עכשיו חמד גנאים, הנה השוויון! אחת בדוחה, חמד גנאים, שעשה את זה בקריית אליעזר, עושה את זה גם עכשיו, ו3,000-4,000 צופים באוויר. מכבי חיפה סופקת שער אחרי 7.5 שעות. ומהרן המוריה שנכנס, הוא זה שבועט, הכדור כמעט יוצא לחוץ. מגיע עכשיו לחמד גנאים עם טיל שמכניע את מכבי חיפה ומי שממהר כדי לחדש את המשחק זו בני סכנין שרוצה עוד חמד גנאים מה הוא עושה? איך הוא מטריד את ההגנה של מכבי חיפה? למרות שהיא שביתת התוצאה אבל מצפים מסכנין למשחק יותר הנה אולי עכשיו כשווילנר מגיע דודוביץ' מציל את מכבי חיפה בהפסד ניר דודוביץ' ביד ימין עם כף היד מחלץ את הבעיטה של לירון וילנר ואנחנו עדיין עם 1-1 הכדור הזה של בוזגלו הולך אל וילנר תראו את וילנר
ודוידוביץ' מציל שער של 100%. אין ספק, שער פתוח דוידוביץ' הציל. בוזגלו הכניס כדור מצוין לבילנר, בעט גם בצורה טובה, אבל לצערו דוידוביץ' בכושר טוב ולקח את הכדור הזה בביטחון. חמד גנאים עם הכדור על הרחבה, יבוריאן מגיע, לוקח, ודוידוביץ' עודף. אם מכבי חיפה תצא כאן עם נקודה, הנקודה היא כל כולה של ניר דוידוביץ'. המשלוקית אצל טבריזי בפה, והנה השריקה האחרונה, והמשחק הזה מסתיים בתיקו אחד. ברוקולי מרוצה, השחקנים של מכבי חיפה מרוצים, ורוני לוי מלא טענות אל השופט איתן טבריזי.